אתי כמובן תוסיף בטח. נראה לי שכולם בהתחלה לפה לא ידעו למה הם נכנסים. מדברת בשם כולם. אני חושבת שנתת פה גם מעצמך וגם המורים שהבאת לפה כלים שלא חשבנו שנתמודד איתם. אם זה לעמוד מול קהל, אם זה להציג מצגות, שזה לא היה קל בכלל. לא היה קל. אני שמחה גם שצלחנו את זה ביחד ככיתה ואיתך, וגם האמונה שלך בכולנו, ושדחפת בנו, ושזה מאוד עזר לכולם, באמת. אני לא חושבת שאפשר לקבל את זה אצל בתי ספר אחרים, את היחס האישי שלך, וזה שהיית זמין ונגיש לכולם, ושהיה נוח לבוא ולדבר איתך. זהו, אני מאוד מעריכה, כמובן שכולנו מאוד מעריכים. כולנו. ונמליץ. חד משמעית.